אני בטוח שמוטי ירצה להגיב על הטענות הקשות שנשמעו בשני התלמידים שלו. אני אזכיר ממש בקצרה, כבר שמענו הערב בערך 20-30 פעם את השם מוטי, אבל הנה הצגה יותר קצרה ותמציתית. אז כמו שאמרתי, מוטי הוא סוציולוג של תרבות ואומנות שמתמחה בחקר מוזיקה פופולרית. בעצם כמו שאמרנו, מאז שהוא קיבל את הדוקטורט שלו בשנת 90 באוניברסיטת תל אביב, הוא פרסם את הספר רוק, מוזיקה ותרבות. עם אדווין סרוסי הוא פרסם את Popular Music and National Culture in Israel בהוצאת University of California Press, והספר הזה עכשיו תורגם לעברית בהוצאת האוניברסיטה הפתוחה תחת השם מוזיקה פופולרית ותרבות בישראל, והוא גם הטקסט המרכזי בקורס חדש של הפתוחה בעל השם הזה. והספר האחרון שגם את הוצאתו אנחנו חוגגים היום נקרא, למי שעוד לא שם לב, פופ רוק מיוזיק, אסתטיק קוסמופוליטניזם אין לייט מודרניטי, והוא יצא בהוצאת פוליטי. אז בבקשה מוטי. כן, האמת שלא הכנתי משהו מסודר, אני רק אתחיל ואומר, שלום חנוך כתב פעם, והוא בכלל לא ידע שהוא כזה, אז תודה לנועה ותודה לנדב על הדברים היפים והחמים. אני חושב שהמשפט הזה, הוא לא ידע שהוא כזה, אני מכוון אותו כאן לשני דברים. קודם כל אל עצמי, אל כל הדיבורים האלו, אודותיי ואודות מה שעשיתי, אני חייב קודם כל בהקשר הזה לומר שיש פה פליירים של הספר למי שרוצה לקנות אותו בהנחה של 20% מפוליטי, חולקו בכניסה, אחרי כל הדברים ששמעתם, אבל לא לזה כיוונתי באיזשהו מקום. אני הייתי מאוד מהוסס לגבי עצם הרעיון של קיום יום עיון סביב הספר או הספרים, אבל עלה הרעיון בוודאי לעשות כפי שמקובל ערב עיון סביב הספר של האוניברסיטה הפתוחה, כפי שאנחנו עושים פה לעתים קרובות, על ספרים חדשים, אז השתמע שמן הראוי להצמיד לזה גם דיבור על הספר, אני קורא לו הספר הוורוד, פופ רוק, פופ רוק מיוזיק, וזה מה שיצא. אז שוב, תודה. אני אומר לגופו של עניין, מבחינת, קצת מבחינת הדברים שנועה אמרה קודם כל, שתי נקודות. קודם כל, נועה, אני מבקש לא להשוות אותי לג'אז. ידוע היטב שאנשי רוק, אנשי פופ, לא לגמרי חיים בשלום עם עולם הג'אז, ולהפך. איפה נוסי? לא ראיתי אותו, אבל הוא יחלוק עליי. אז בכל זאת, אני, תודה על כל הזה, אבל זה לא, אם כבר, זה אלתור רוק אנד רולי ולא אלתור ג'אז. יותר לגופו של עניין מהבחינה הזו, מעניין את הנקודה הזו של האופטימיות בעיניי. זה נכון שבאווירה הסוציולוגית של 20-30 השנים האחרונות, זה סוג של חטא להיות אופטימי, להיות פוזיטיבי. ואני חייב לומר שבכתיבה שלי, בספר הזה ובכלל, אני מאוד משתדל לא להיות כזה, ואני חושב שאני לא כזה. נועה מפרשת אותי ככזה, אבל אני לא מכוון לשם בשום פנים ואופן, אלא אני מכוון למין אובזרבציות שמנסות להיות די detached, כמו שאומרים באנגלית, די אובזרבציות של הבחנה, של התבוננות, של שיקוף הדברים כפי שהם, ויכול להיות שעצם העשייה הזו, ואי נקיטת העמדה הביקורתית, שבעיניי הביקורתיות הפכה להיות סוג של דוגמה, הסירוב לדוגמה הביקורתית, הוא זה ששולח אותך בעיני רבים או בעיני אנשים מסוימים למקום שמתפרש כאופטימי. אני הייתי רוצה לחשוב שזה בסופו של דבר זה לא באמת מה שאני עושה, אלא פשוט מציג מעין תמונת מצב של מקומה של מוזיקת הפופ רוק בתרבות בת זמננו מאז שנות ה-60 ואילך. הוא לא ידע שהוא כזה, זה גם הפופ רוק כמו שנדב מדבר עליו,
במובן הזה של האינטלקטואליזציה של הפופ רוק. מאז שסיימתי דוקטורט ואפילו עוד לפני כן, אני משתתף באופן די סדיר בפעילות של אגודה בינלאומית לחקר מוזיקה פופולרית, ופעם בשנתיים אנחנו נפגשים ועושים כנסים מאוד יפים, ויש שם הרבה סוציולוגים ומוזיקולוגים וחוקרי תקשורת וגם לפעמים אפילו פילוסופים ופסיכולוגים והיסטוריונים שמדברים על מוזיקת פופ, על מוזיקת רוק וגם קצת על מוזיקות פופולריות אחרות, ומדברים על זה באופן אינטלקטואלי, ויש כתבי עת שבהם אנחנו מפרסמים מאמרים ויש ספרים וכן הלאה, יש מערכת אקדמית שלמה. אבל בשורה התחתונה מסתבר שגם היום, כאשר הדור הראשון של מאזיני הפופ-רוק, אוהדי הפופ-רוק שצמחו עם זה בשנות ה-50 וה-60, והמוזיקאים של הדור הראשון של הפופ-רוק, שמתחילים ללכת לעולם אחר, או שלפחות עוברים את גיל 70 ומתקדמים לכיוונים של גילאים מתקדמים, גם בשלב הזה זה עדיין נתפס כחריג, כמשהו לא לגמרי לעניין, כמשהו לא לגמרי מסתדר לעשות אינטלקטואליזציה של הפופ-רוק, לדבר על זה במונחים מחקריים, אקדמיים, כמו שנדב עושה. וצריך, בוודאי בישראל אנחנו במצב חריג, ומבחינה הזו, הערב הזה בסופו של דבר עד עכשיו, אני מאוד נהנה ממנו, לא בגלל שדיברו פה בשבחי, ולא בגלל שדווקא מדברים אודות הספר שלי, אלא בגלל שהוא מספק הזדמנות די נדירה לחלק מאיתנו מאוד קטן של הדוברים לעשות את העבודה הזו של אינטלקטואליזציה של הפופ-רוק, ואני מקווה גם לקהל שהגיע לכאן ליהנות מהלהג האינטלקטואלי אודות פופ-רוק, משהו שבדרך כלל לא עושים, כי זה סוג עולם תרבותי שבדרך כלל ברוב המכריע של המקרים שאנחנו נתקלים בדיבור אודותיו, הוא דיבור די מזדמן, ביקורתי, די שטחי, ולא הרבה מעבר לכך, בוודאי בהקשר הישראלי שאין כמעט זירות שבהם מדברים על פופ-רוק כמו שנדב למשל מדבר, והדוקטורט שלו אגב הוא די מופלא, אני חייב לומר, למדתי ממנו המון. אז אני מודה שוב לנדב ולנועה, לכל מי שהגיע. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה, וכפי שכבר נאמר, כולכם מוזמנים להישאר למושב השני שלפניו, אם ברי הגיע כבר, אנחנו נשמע את ברי סחרוף שישיר לנו וינגן לנו שניים שלושה שירים. יותר לציין שאני נרגש ומאוד מודה לברי על ההסכמה שלו להגיע ולהשתתף באירוע הזה. תודה.